כ-12,000 נשים בישראל נמצאות בזנות. 62% מהן אימהות. 11% קטינות. מעל 90% מהן עברו התעללות מינית בילדות. רובן רוצות לצאת ממעגל הזנות. כדי לצאת ממעגל הזנות צריך כוח ואומץ. כדי להישאר מחוץ לו צריך להתחיל משהו חדש. הופכות את היוצרות פועלת לליווי כלכלי והכשרה מקצועית לנשים היוצאות מזנות. אנחנו כאן כדי לתמוך בהן. מופע נשים יוצרות לקראת יום האישה הבינלאומי 2017. 3 במרץ, יום שישי, 1 בצהריים, לבונטין 7, תל אביב. כל ההכנסות תרומה לעמותת הופכות את היוצרות. נתראה שם.